שלא עשיתי לזה ריקורדינג, אבל אני עובר שנייה לשיתוף מסך, ורציתי באמת לקרוא את הסילבוס של הקורס. אני מוכן, זה קורס שמוכן לסדנה מתקדמת, אבל אני רוצה שנייה לחזור רק למען הסר ספק, זה הסילבוס. אם אני לא טועה, יש לנו סילבוס אחר, כאילו זה... כן, זה לא הסילבוס, זה סילבוס של שיעור מתקדם, אבל זה לא הסילבוס הזה. גלעד, יש לי שאלה לגבי ההקלטות של השיעורים. כן, בואו נדבר על זה. אתה מקליט אותם ותהיה לנו גישה לגשת אליהם לפני מבחן, או בוחן, או עבודת בית, או דברים בכללי? או ש... אז ככה, היה על זה דיון רחב בהנחיות ובצוות ההנחיות של המרצים וכן הלאה. ההחלטה שהתקבלה היא שזה מאוד תלוי בכל מרצה, יש כאלו שמקליטים ויש כאלו לא, אני כן. אוקיי? כל שיעור מוקלט. אמנם את כל הפתיח הזה, לצערי לא הקלטתי, אבל תזכירו לי גם, אבל אני מקליט כל שיעור, אלא שאני לא שולח אותו כל שיעור. אוקיי? השיעור מוקלט, קיים, ויכול להיות סיטואציות שמישהי, לא יודע, מסיבות כאלה ואחרות, לא יכולה להגיע לשיעור, אפשר לקבל הקלטה. זה לא פרקטיקה שכל שיעור, אחרי כל שיעור נשלחת לכם הקלטה. אבל כל שיעור מוקלט. זה עונה? כן, זה פשוט... בשנה שעברה היינו צריכים, למרות שזה לא שאנחנו מבריזים משיעור, אני לפחות על עצמי מדברת, כן? הם אומרים, אתה מבריז משיעור, ואז אתה רואה לנכון לקפוץ רגע למחשב ולראות את השיעור המוקלט. וזאת לא הסיבה, אני פשוט רוצה לחזור על חומרים ולוודא שזה מחלחל. אני מקליט כי אני חושב שזה... אני רואה בזה יתרון של הזום. זאת אומרת, האפשרות להקליט זה יתרון, ואני לא רואה, אני חושב שזה, מבחינתי לפחות, לא נכון לא להשתמש בזה. אנחנו אומרים דברים, ובדרך כלל כן, הופכים להיות מילים שמתפוגגות באוויר. הנה, פה יש הזדמנות להקליט. נכון, היו הרבה חששות, מרצים הביאו הרבה חששות, שסטודנטים יגידו, מה הבעיה? אני אקבל את ההקלטה, ושמע את זה 2 בלילה, מה זה משנה לי מתי? אז אני לא כרגע נוטה לכף הזו, מה שכן חשוב לי, זה הנוכחות שלכם. זאת אומרת, הנוכחות בשיעור, זה שיעור לכל דבר. ואם אי אפשר להגיע לשיעור, זה כמו שהיה מצב שבו מישהו לא הגיע לשיעור במחלקה. מסיבות כלשהן. והיה צריך להביא אישור או לא צריך, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. גם פה הנוכחות מאוד מאוד חשובה. ואם תהיה כל פעם נוכחות אחרת, זה יהיה גם מבחינתי, גם מבחינתכם מאוד מאוד לא ענייני, לא מקצועי, לא לעניין. אז כל שיעור זה שיעור, ואני רוצה לראות את כולכם פה, בנוכחות שלכם, ואם מישהי לא יכולה להגיע מסיבות כאלה ואחרות, קורה, אבל השיעור מוקלט. תודה. אוקיי. טוב, אז מישהי מכם יכולה להעלות את הסילבוס ששלחתי לכם, כי אני עכשיו לא אתחיל לחפש, יש לי 25 סילבוסים שונים, לשיעור הזה בלבד. אז מי מכם אני אעשה, אתם יכולות לעלות, יש כרגע אפשרות לשיתוף. כן, אני יכולה. בכל מקרה, אני עובר על הסילבוס בתחילת השיעור, אבל העניין הוא שהשיעור הזה הוא כן שיעור שהוא לא צריך ידע מוקדם. זה בדיוק השיעור שצריך ידע מוקדם.
אז אם פה יש איזה במקרה אמירה כזו, אז זה לא טוב. לא, אבל מה שאתם העליתם זה מבוא לצילום. אם את מסתכלת על מה שעלה כאן, כתוב שם הקורס מבוא לצילום. רגע, יש את מה ששלחת לנו במייל. טוב, אני חושבת שזה לשנה א'. טוב, אני מבין את העניין, זה בסדר גמור. את יכולה לצאת מה... יש לי את זה. שנייה. לא, כן, אבל זה מה שנשלח לנו במייל. אוקיי. אני ראיתי משהו אחר, אבל כאילו... אני בדיוק שלחתי לעינת מייל, והיא ענתה לי שאין מבוא לצילום, אז זה משונה. זה לא הקורס שיש אצלי, שכתוב אצלי. לי כתוב צילום, לא מבוא. יש פה, ואני הבוקר, עינת ואני היינו, מאתמול, יש פה איזשהו מיקס מסוים, איזה מין חצייה, כאילו שני קורסים חצו אחד את השני. ועינת ואני עמדנו, זאת אומרת, לא משנה, כתבתי לה מיד מייל אתמול כבר, שיש פה איזשהו כפילות של שני קורסים. ולכן, מה שאנחנו כרגע רואים וחווים, זה כתוצאה בדיוק מזה. הסילבוס הראשון הוא באמת סילבוס מבוא לצילום. והוא באמת, אתם כולכן נמצאות, לא כולכן במקום הזה. הקורס השני הוא קורס מתקדם, שבעצם זה הקורס שהיה צריך להתחיל היום. בבחירה של הקורסים, אז היה את הקורס שאמור להתחיל היום, אבל ספציפית ב-22 לאוקטובר, שזה בסך הכל לפני 6 ימים, הוא עלה הסילבוס הזה, אבל זה לא היה עד כה, כאילו זה. שבאמת... כאילו, אני לא הייתי נכנסת לזה אם זה מה שהייתי רואה. כן, נכון, כי זה הקורס שאני גם הייתי מכוון, ואז עינת הודיעה לי שזה קורס מתקדם לצילום, ולא לשנים ב' ג' ד'. ואז נוצר פה הכפילות הזו, היא לא אשמתכם בכלל. גלעד, אני לא מצליחה לראות במודל את הסילבוס בכלל בצילום. הוא שם. גם אני לא. מהדף שלך, מאיפה שהעלית, איפה שכתוב סילבוס, הוא מוביל אותך ישר למבוא, ולא לסילבוס. לא השיעור המתקדם. זה לא אני מעלה, זה המערכת מעלה, אבל הסילבוסים נשלחו למערכת הראשית. טוב, אנחנו בשיעור, ואת הבעיה הזאת כרגע אני לא אבזבז עליה עוד זמן שיעור, כי מה שאני הולך להראות לכם, הדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם, הם בכל מקרה טובים לכל דבר, ואחרי זה אני אחשוב מה יהיה אופיו האמיתי של השיעור הזה, אוקיי? וזה ברור שזה לא יהיה תשובה, שזה לא יענה ב-100% לכולם על הציפיות. אז קחו את זה בחשבון, אוקיי? כי אין פה דרך להחזיק בשני הקצוות של המקל. חששתי מסיטואציה וזה קורה, אבל אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. עוד רשום שזה לשנה א'. נכון, אבל חל שינוי, וזה השיעור לשנה ב' ג' ד', שיעור מתקדם, ואז נוצרה הכפילות הזו. עכשיו אני מבין בדיוק מה קרה. אבל לי יש עניין להמשיך בשיעור, אז אני יוצא כרגע מהרשימה השמית. יש מישהו שלא קראתי בשמו, או כולם פה, נכון? אוקיי.
טוב. הדבר שאני הולך אליו עכשיו, אבל אני צריך לדעת אם אתם מצליחות לראות את זה בצורה טובה. אם לא, אני אשלח לכם את הלינק. בכל מקרה אני אשים את הלינק בצ'אט. אנחנו הולכים לראות, למעשה, או לפני שאנחנו מתחילים עם זה, אנחנו נגיע קודם כל לשאלה שאני רוצה לשאול אתכם. מה שאני רוצה לשאול אתכם זה מה ההבדל אתם כולכם רואות, נכון? כן. אני אראה לכם 3 תמונות. זו התמונה הראשונה, מצד שמאל, זהו רישום. נראה אם אפשר להגדיל את זה קצת. לא, זה לא גדל. זהו רישום של אדם, זו תמונה שנקראת A Man Holding a Camera Obscura. הצילום הזה, או הרישום הזה, זה לא צילום, נעשה ב-1810. לידו יש תמונה של אישה עם מצלמה. זהו צילום, זו עבודה שנעשתה בצרפת, זה רישום של אמן צרפתי, וזה באנגליה. אישה עם מצלמה, והתמונה השלישית, שהיא תהיה גם החיבור לדבר הבא שאנחנו נסתכל עליו, זהו צילום של צלם, שצילם את הסרט שאנחנו נלך לראות, שמו ג'יגה ורטוב, ואני רוצה שאנחנו נסתכל על 3 דימויים של מצלמה, של אדם עם מצלמה. יש פה גבר, אישה ועוד גבר עם מצלמה. שניהם נעשו במאה ה-19, זה במאה ה-20, 1929. האם הייתם יכולות לומר, קודם כל בואו נדבר על המצלמה, על התמונה השמאלית. איך אתם הייתם מתארות את התמונה הזו? בצורה הכי פשוטה, מה אנחנו רואים? גבר מחזיק קופסה בתוך דלת כזאת שמובילה ללא ברור. אוקיי. ומתבונן דרך הפתח הזה החוצה. זה עוד לפני המצאת הצילום. אתם יודעים, הצילום הומצא, הכוונה שהוא הומצא, הוא למעשה הוכרז כהמצאה ב-1839. הרישום הזה מראה גבר עומד עם מצלמה, 1810. המצלמה הזאת נקראת קאמרה אובסקורה. המושג הזה מוכר לכם, נכון? מהי הקאמרה אובסקורה? מה הייתה הקאמרה אובסקורה? אני יכולה לתאר את זה, אבל לא, כאילו, לא במושגים מדויקים. מה שעולה לך ראש? שיש חור, והאור נכנס דרכו, ואז הוא מכניס את התמונה כאילו בצורה הפוכה. והחדר אמור להיות חשוך, או הקופסה, כנראה מה שהוא מחזיק, כאילו זה מה שזה. אז זה פשוט מתהפך ו... אז אתה אפילו לפני הקאמרה אובסקורה. אתה הלכת למצלמת הנקב. אז זה לא זה? הקאמרה אובסקורה כבר הייתה שכלול של הדבר הזה. מצלמת נקב. מה זה מצלמת נקב? אוקיי, מצלמת נקב הייתה קופסה, שהיה בה חור באמת בצד אחד,
ואור נכנס דרך הקופסה ומטיל את אלומות האור שלו על החלק האחורי של הקופסה הזו. התופעה הזו שאור עובר דרך חריר הייתה מוכרת כבר משחר האדם. כלומר, מרגע שאור עבר דרך חריר והוטל על קיר אחר, אנשים ראו כל מיני דימויים על הקיר, כי האור נושא איתו את התמונה. באישה עם הגיל פנינה יש תיאור יפה של זה. איך ורמיר השתמש בזה ביצירות שלו. נכון, את יכולה לחפש כרגע גם. ורמיר המאסטר של... אז בואו שנייה נלך ונשתמש בעובדה שיש לנו פה את האינטרנט ככה מתחת ליד. ונחפש קאמרה אובסקורה. והנה הקופסה הזאת, שנראית כמו חדר, נכון? אתם רואים אותה? והנה אור שמגיע מהמגדל הזה בחוץ, זה איזשהו דימוי מהמאה ה-13 בערך. וקרניים שעוברות דרך החריר, זאת היא המצלמת נקב, מצלמת חריר. לא היה עדשה, היה חור, שדרכו אור עובר, והוא מטיל את עצמו זה בעצם אותו דבר, מצלמת נקב וקאמרה אובסקורה? מה? זה אותו דבר? מצלמת נקב וקאמרה אובסקורה? אותו דבר, אבל משוכלל יותר. תכף נגיע, אני אעבור מהר למצלמת קאמרה אובסקורה. העיקרון הזה שאור עובר בקווים ישרים, הוא לא יודע לנוע במעגלים כמו צליל או כמו סאונד, כן? אלא הוא עובר בקווים ישרים. כלומר, מכל נקודה באובייקט נשלחות קרניים, וחלקן עוברות דרך החריר. ברור שהן מתפזרות 360 מעלות, אבל אותן קרניים שעוברות דרך החריר, אגב, אתם מבינים, זה קרן של אור, זה הדבר הכי קטן שיש ביקום. זה פוטונים הכי קטנים, זה החומר הכי קטן שיש, והוא נע במהירות הכי גדולה שאנחנו מכירים, שזה מהירות האור. מהירות האור היא 320,000 קילומטר בשנייה. אז זה חלקיק לא ברור אם בכלל יש שם חומר. אבל זה החלקיק הכי קטן שאנחנו מכירים, שנקרא פוטון, והוא עובר דרך חריר קטן מאוד, ויש שם מקום לעוד מיליארדים ומיליארדים ומיליארדים כמוהו. ולכן מכל העצם הזה מגיעות מיליארדים של קרני אור, שעוברות דרך החריר. לצורך העניין, בדרך כלל מציירים רק את הזו שיוצאת מלמעלה ולמטה, כדי להראות שהתמונה מגיעה, ובגלל שהאור נע בקווים ישרים, ואתם יודעות מה זה אקסיומה? אקסיומה, הביטוי אקסיומה, תרשמו את זה. אקסיומה, אני ארשום את זה בצ'אט. למה צריך לרשום? יש את זה בצ'אט, זה כיף. צ'אט. עברית, כן. מה זו אקסיומה? זה לא מחלת אור. אתם יכולות לבדוק בינתיים באינטרנט, בטלפון הסלולרי או להיכנס למחשב, אין לי שום בעיה. אני חושב שזה אחד מהדברים שאפשר לעשות בשיעור זום. תוך כדי כך להעלות חומרים והיפרלינקים, וזה יתרון אדיר. אקסיומה, אם אני אומר שמחר תזרח השמש, זה משהו שבוודאות יקרה. עד היום זה קרה, נכון? נכון שאפשר להגיד ולהתחכם, לך תדע אם מחר תזרח השמש. כי אף אחד לא יכול לדעת את זה באמת ב1,000,000%. אבל אפשר להגיד שזה די אקסיומטי שמחר תזרח השמש. אם היא לא תזרח מחר, אז אוי ואבוי, וגם הלכה האקסיומה. אקסיומה זה משהו שהוא בוודאות שלא ניתנת להפרחה. ואין הרבה אקסיומות כאלה. יש חוקים מדעיים שהם כאלה. כוח הכבידה שניוטון גילה שנפל על התפוח מהראש או מהעץ, זה אקסיומה. יש כוח כבידה ואי אפשר להגיד שאין דבר כזה. על כדור הארץ זו אקסיומה, אבל זה לא אקסיומה על הירח. אבל על כדור הארץ כוח הכבידה הוא אקסיומה, וכל מה שקורה פה קשור לכוח הכבידה. אז זאת היא אקסיומה, זאת אומרת, זה משהו שהוא
לא ניתן להפרחה. הקווים נעים בקווים, האור נע בקווים ישרים, זה אקסיומה. הוא לא יודע לנוע בקווים כאלה. אז מה זה אקסיומה? אז רק ככה קצת שנבין שאור נע בקווים ישרים, זה אקסיומה. אני אומר את זה כי זה חשוב להבין אחר כך דברים נוספים של הצילום. ולכן הציור הזה, הרשים הזה מראה לנו את הקווים הישרים האלה. זה לא סתם, כי ככה האור נע. ואור, פוטון, שאם תחשבו, המילה פוטו נמצאת שם, פוטון ופוטוגרפי, פוטון זה איזשהו חלקיק שמסוגל לשאת איתו את הדימוי, שזה מוזר. כן, אם אנחנו לוקחים אבן וזורקים אותה, האבן לא יודעת לקחת את הדימוי, אבל האור נושא איתו דימוי. וכשהוא יוצא מנקודה מסוימת ומגיע לנקודה שבה הוא נפגש במשטח לבן, אז הדימוי הזה נראה על הקיר. ואם אתם תשבו בחדר שלכם ותסגרו את החלון ותשימו על החלון ניילון שחור, ובניילון השחור אתם תעשו חור קטן, ויהיה מספיק אור בחוץ, אז על הקיר ממול אתם תראו סרט. אתם תראו תמונה זזה. עשינו את זה כבר שנה שעברה עם הדס בסדנה הזאת. בסדר, יופי. מי שעשה אז ראה, זו חוויה נהדרת. ומי שלא עשה, אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה כרגע, אבל אתם יכולים לעשות את זה באמת בעצמכם. וזה העיקרון הראשון של הצילום. שדימוי שנמצא בחוץ מתקבל הפוך, שזה גם ראש ורגליים, וגם מה שנקרא ימין-שמאל, הפוך upside down, כלומר ראש רגליים, וגם הפוך ימין ושמאל. וכל דימוי שנעלה תמיד יחזור על אותו... איך זה הפוך אבל? כי האור שנוסע מכאן... הוא פוגע למטה. פוגע, הוא נע בקווים ישרים, הוא לא נכנס לפה ופונה לשם, אלא זה אותו קו אור שממשיך כל הדרך למטה. ואז הכובע של הברנש הזה נמצא פה למטה. אז זה העיקרון הראשון, שבו נוצר דימוי. העיקרון הזה, תאמינו או לא, זה עיקרון כל כך מהותי לצילום, שבעצם אפשר לבנות על הדבר הזה, וכבר, והתיאוריה הכי מתוחכמת של היחסים בין, ופה אנחנו עוברים כבר לשלב יותר מתקדם של הדיון, שהיחסים בצילום בין המציאות לבין הדימוי, איזה סוג של יחסים אלה? ואני יכול להגיד לכם כבר שאין סוף תיאורטיקנים ואין סוף ספרים, אבל אתם יודעים, לא משנה. תקראו אותם אחר כך. תקראו איזה 100 ספרים ותקראו אותם עד השבוע הבא. איזה מערכת... מהי המערכת יחסים? אם אנחנו אומרים שהעיקרון הזה הוא עיקרון מנחה, והוא הבסיס לצילום, בלעדיו אין צילום. אגב, אני לא מדבר כרגע על צילום כמו נגיד באנימציה, שממציאים דברים שנראים ממש מציאותיים, יש אנימציות שאתה ממש קשה להבחין בעובדה שזה אנימציה, או צילום שממציא משהו שלא קיים במציאות. אני מדבר על העיקרון הבסיסי, שיש אובייקט שממנו יוצא אור, שמתקבל על ידי מצלמה. מצלמת החריר היא מצלמה לכל דבר. אם אתם הייתם רוצים, יש אנשים, יש צלמים, שזו הקריירה שלהם, הם מצלמים במצלמת חריר הכי פשוטה, קופסה וחור. זהו. וזה יוצא נהדר. אז אגב, אם הדס יצא לכם לעשות את זה גם, מצלמת חריר, יש לי גם כזה וגם כזה. אז אינה עשתה, ומיטל... כן, הדס הראתה לנו גם מישהו שעשה את ההשתקפויות האלה בחדר, ואני לא זוכרת את השם שלו. היא הראתה, אבל לא עשינו את המצלמת חריר, עשינו רק כאילו את החדר החשוך. החדר החשוך, כן, בדיוק. מה שעשיתם זה מצוין. כלומר, מישהי מכם שראתה וחוותה את זה, נהדר. משום שזה הצילום, זה הסיפור. אחר כך נבנה מצלמה יותר משוכללת, אם אני אחזור עכשיו לקאמרה אובסקורה, אז זה הבסיס הראשוני שבו, אבל הבסיס הזה נשמר, לא משנה אם זה דיגיטלי או לא דיגיטלי. המצלמת הקאמרה אובסקורה
הנה היא. כמו שראינו את הבחור הזה ששם עומד מהחלון, ככה עומד כזה נונשלנטי, נשען על כאילו קול כזה, מסתכל דרך הקמרה האובסקורה. אנחנו נחזור אחר כך לדימוי הזה. הוא מסתכל על כלי שדי מזכיר לנו מצלמה, ויש לו עדשה בקדמת איפה שהיה החריר, שמו עדשה במאה ה-15, זה המצאה, התחילו להשתמש באופטיקה. אנשים התחילו ללכת עם משקפי ראייה במאה ה-15, לפני 600 שנה. וכבר היו משקפיים, מה ששיפר מאוד את היכולת ראייה שלהם, אבל הנה קמרה אובסקורה, יש לה עדשה, והיא מעבירה את האור. העדשה מעבירה את האור בצורה טובה יותר, ממוקדת יותר, חדה יותר, וכן הלאה וכן הלאה. והנה איש מסתכל דרך קמרה אובסקורה, האור נכנס פה, עובר למראה, עולה למעלה, ויש פה משטח שאפשר להניח עליו נייר, ואפשר לסרטט מה אנחנו רואים, או סתם להסתכל. בסדר? הנה אנשים, הנה קמרה אובסקורה, כאשר המראה היא פה, יש איזשהו חריר באיזשהו מקום, והאנשים האלה רואים את האור שמוטל כלפי מטה. החריר נמצא איפשהו פה, לא רואים את החריר. אבל יש המון קמרות אובסקורות. אגב, במשך השנים, העיקרון של הקמרה אובסקורה נשמר, נכנס דרך חריר, עדשה, ועובר פנימה, עולה למעלה. גם במצלמה הדיגיטלית, במקור היה, עדיין יש את המראה הזו. היום יש מצלמות דיגיטליות שכבר מפסיקות להשתמש במראה, אבל אותו עיקרון נשמר כל השנים בבניית המצלמות, שיש מראה, והאור עובר אל המקום שממנו אנחנו מסתכלים. אוקיי, אבל אני אחזור לדבר הזה, רק כדי לדבר על הבסיס, כי אפשר לצייר ככה, וככה הם עשו הרבה מאוד שנים. השתמשו בהרבה כלים שאפשרו להם לצייר את מה שהם רואים בחוץ. זה לא מנורא. זה עדשה שמקרינה את זה בצורה מסוימת. זה מסביר הרבה פעמים איך אנחנו רואים ציורים כל כך מדויקים, כי השתמשו בקמרות אובסקורות. אבל מה שחשוב לי לציין כאן, זה את העיקרון הזה, שלא רק שהאור, זה האקסיומה שהאור נע בקווים ישרים, אלא שהוא נושא איתו דימוי. ושהוא נושא איתו דימוי, האם יש הבדל בין המקור לבין מה הייתם אומרים? זה העתק, השתקפות, מה זה בדיוק? הוא פחות איכותי מגיע. הוא מגיע פחות איכותי? אז מה הקשר בינו לבין המציאות? שהוא מעתיק רק חלקים קטנים ממנה. יפה. אז הוא לוקח רק חלק מהמציאות, נכון? זה לא המציאות שלמה. כלומר, הוא תמיד קוטע. תמיד יש לנו איזשהו פריים מסוים. עוד דברים שזה קורה כתוצאה מזה? תחשבו על כל התופעות שיכולות להיות תוצאה מזה שדימוי נוסע עם האור ומתקבל על איזשהו משטח, קיר, נייר, או אפילו... מקבל טקסטורה אולי? או חיישן דיגיטלי, זה אותו דבר. החיישן מקבל את האור. כן, זוהר, מה את אומרת? זה משפיע על הטקסטורה, על הדימוי שמתקבל, כאילו המצע שהוא מוקרן עליו? אם יש מצע, אם הנייר הוא נייר בעל, נגיד, טקסטורה, אז הנייר יש לו טקסטורה, אבל הטקסטורה לא באה מהדימוי, היא באה מהנייר. נכון. או אם זה קיר שיש עליו סתם, עבודות חומר פלסטיק הזה, אז זה לא נראה אותו דבר. אבל זה רעיון, נכון? אם אנחנו נקרין את התמונה הזו על קיר עם כל מיני גובשושיות מגבס, אז זה ייראה אחרת. אבל האור עצמו חף מפשע, נכון? הוא בא, הוא תמיד יהיה אותו דבר, הוא תמיד יעביר את הדימוי. הוא יעביר את זה בעוצמות קבועות, כלומר, אם נגיד זה שעה 12 בצהריים, אז יהיה דימוי אחד. מה יקרה בשעה... הוא יכול לשרוף את הדימוי או להעלים פרטים דווקא, כי זה יהיה כהה מדי. רגע, לשרוף את מה? את הדימוי, אם יש יותר מדי אור, יהיו פרטים שיכולים לאבד. אם האור חזק מדי, אז יש דברים שיכולים להיות בהירים מדי. לא יכול, הוא הדימוי, הוא לא יכול לשרוף את עצמו, אבל... ולהפך. אבל את צודקת שעדיין אנחנו לא נכנסנו לחומרי צילום. עצם העובדה שיש דימוי, לא משנה, אחר זה יש שם חיישן דיגיטלי, או יש שם נייר צילום, או יש שם נגטיב, נכון? כל החומרים שמשתמשים בהם כדי לייצר צילום.
אבל הדימוי הוא דימוי שכבר נמצא, עוד לפני ששמנו שם בכלל נייר צילום. הנייר צילום פשוט מקבע אותו, שומר אותו, מחזיק אותו בפנים, אבל על הקיר הוא לא יישמר, אבל עדיין הוא יהיה דימוי. אז כל הרעיון של הצילום כבר קיים עוד לפני שבכלל, מעצם העובדה שיש חריר ושקרני אור עוברות דרכו. אבל השאלה הגדולה של הצילום זה לא איזה מצלמה משוכללת יש לי ואיזה יופי שאני קניתי מצלמה ב-15,000 שקל. נכון, חנה? זה לא משנה באמת. אני יכול לבנות מצלמה מקופסת קרטון. העיקרון שצילום נעשה על ידי מעבר של האור, זה לא רק העניין המדעי, אופטי, פיזיקלי, פרספקטיבי. זה אירוע שמשנה את הסטטוס של המציאות. איך הוא משנה אותה? אמרתם, הוא חותך אותה. העוצמה שלו משתנה, אם זה יום, ליל, אם זה ערב, אם ערב בקושי נראה את זה, ואם זה לילה בכלל לא נראה את זה. קודם כל צריך שיהיה אור, נכון? אז קודם כל הקיום של המצלמה של הצילום מותנה באור, כי אם זה חושך לא יהיה צילום. זה לא כמו ציור. אני יכול לצייר עם צבעים בחושך. מישהו מכם ניסה לעשות ציור בחושך? בעיניים עצומות? ביד שמאל עם עין ימין סגורה? הפוך? אפשר לעשות כל מיני דברים. כדי שיהיה צילום צריך שיהיה אור. האור נושא את הדימוי, והדימוי עובר שינוי. על השינוי הזה, תיאוריות הולכות מכות. תיאוריות שונות שואלות, מה זה האופי הזה של השינוי? כלומר, שאתם עושות תמונה, האם קיבלתם משהו שהוא אנלוגי למציאות? כלומר, הוא רק העתק, ציטוט של מה שהיה שם? אם אני עכשיו השיחה הזאת היא מוקלטת, אז יש ציטוט, מה שאני אומר, זה מה שאתם תשמעו אחר כך בהקלטה, נכון? אני לא יודע, אולי חל שינוי מסוים, כי כל מכשיר הקלטה יש לו איזשהו אופי אחר. הצילום הופך להיות משהו מממשות תלת-ממדית לממשות אחרת, אבל דו-ממדית. זה גם שינוי, נכון? אין עומק אמיתי בצילום, זה הכל דו-ממד. אבל זה לא כל העניין בטרנספורמציה של דימוי? כאילו, תסכום בדימוי. אז את אומרת שהטרנספורמציה, אבל בואי ננסה להבין מה זה טרנספורמציה של דימוי. מבחינת הערכים הפורמליים שלו, צבעוניות, עוצמה, טונליות, שחור לבן, צבע. מבחינת הגודל שלו, כלומר, צילמנו בניין, הגודל של התמונה היא בגודל של הבניין? מה? אני לא שומע אותך, תמר. תלוי. כן, עשית פעם תמונה בגודל של בניין? לא, אבל יש עכשיו... כן. זה מרגיש, זה לתלוש משהו, וברגע שאתה תולש אותו, אז אתה כבר אחראי עליו. זה יותר שאלות פילוסופיות בעיניי. כאילו, אני יותר מתעסקת. את צודקת. אני אמרתי לכם שצילום נורא קשור לשאלות כאלה, כי אנחנו עושים את זה מבלי לחשוב יותר מדי, סתם צילמנו, כאילו, מה העניין? אנחנו עושים מיליון תמונות, אנחנו לא... אם היינו צריכים לחשוב על כל תמונה כל כך הרבה, לא היינו מצלמים בסוף, נכון? אבל אם אנחנו לרגע עוצרים את התהליך הזה, ואגב, בשיעור הזה אנחנו עוצרים את התהליך, או מאיטים אותו מאוד, ומתחילים לפרק אותו לתהליכים, אז אנחנו מבינים שבבסיס הכי פשוט שלו, הכי... אור זה לא תלוי בנו, זה ערכים אוניברסליים, זה דברים שקיימים בטבע. אבל כבר בשלב הזה, שיש לנו מעבר מממשות לדימוי, מתרחש משהו. וכל הסיפור שלנו אחר כך היא לתת לזה פרשנות, או משמעות. ונעמוד מול תמונות, ונאמר אינסוף מילים על המשמעות של התמונה, ואם זה אישי, אם זה לא אישי, ואיך זה מבטא אותי, אותך, איך זה מבטא כל אחת מכם, איך בזה שאתם עושים תמונה זה מבטא אתכם בכלל. מה הקשר? המכונה הזאת יודעת לעשות את זה, כי זה מה שיודעת לעשות, לא פחות ולא יותר. גם הקופסה הזאת יודעת לעשות את זה. ולכן צילום מראש כבר נמצא במצב של שאלה. וזה קצת שונה ממדיומים אחרים. אני לא אתייחס למדיומים אחרים, אני לא אעשה אידיאליזציה שלהם ולא אעשה הפחתה שלהם. אבל הצילום כבר שואל על המציאות. מעצם העובדה שאתם יוצרות תמונה, שאלתם על המציאות מה זה.
גם תצלמו כוס או כיסא, או אובייקט הכי מוכר לכם. ברגע שהעמדתם מצלמה מול האובייקט הזה, משהו יקרה לאובייקט הזה כשיהיה מצולם. והמשהו הזה, אנחנו יכולים לבלות שעות של דיבור על פרשנות של דברים. כן, אפשר לצלם עץ או בית, שאנחנו מכירים את הבית, אתם יכולים לצלם כל בית, הבית שלכם, ועדיין יהיה הבדל. זה לא יהיה בגודל של הבית, למרות שהיום הם משתמשים בכאלה הדפסות ענק, נכון? אתם מכירים את הבתים האלה, את הבניינים האלה, שיש עליהם צילומי פרסום ענקיים, בגודל של בניין באמת. הם הגיעו אפשרות לעשות, פעם צילומים היו קטנים. אם אתם מכירים אולי אפילו את הצילומים, אם יש לכם עדיין בבית, אם גדלתם אולי, או אתם מכירים אלבומי משפחה. נכון? יש לכם אלבומי משפחה בבית עדיין, של צילומים מוקדמים של המשפחה, סבא, סבתא, הורים. התמונות שם הן גדולות או קטנות? קטנות מדי, יש לי אחד פה. הן קטנות. הצילום לא התפתח על עניין של גודל. זה לא היה דבר שעניין את הצלמים עד לצילום הדיגיטלי, שאפשר להדפיס בממדים ענקיים, והוא תמיד רצה להיות קצת ציור, ככה, להיות ככה על הקיר בגדול, אבל לא תמיד זה היה אפשרי. ולכן הצילום לא התעסק כל כך עם העניין של גודל, הוא התעסק יותר עם העניין, הוא יותר קונספטואלי. זה יישמע לכם מוזר. אבל הצילום, גם אם הוא כזה, בעצם אנחנו נתייחס לדימוי, נכון, יכול להיות שהגודל מוסיף, ומאוד מרשים, הוא ממוסגר, והוא עולה יותר, וזה יקר, ואפשר למכור אותו וכן הלאה, אבל זה לא היה הדבר העיקרי בצילום. הדבר העיקרי היה השאלה של מה זה. מה זה הדבר המצולם? מה ההבדל בין הדבר הזה שהתייחסתי אליו ברגע מסוים במציאות, או שזה גם בן אדם? צילמתי את... חנה תצלם את אבא שלה. מרגע זה שנוצרה תמונה, לתמונה הזאת כבר נצמדת סוג של משמעות. המשמעות של הזמן. בעוד שנה זה כבר יהיה משהו אחר. בעוד 5 שנים זה יהיה משהו אחר. לימים זה בכלל יהיה משהו אחר. כמו שאתם רואים היום תמונות של אנשים מלפני 50 שנה. הם חיו שם, נכון? הם היו שם, הם הצטלמו, הם אינם. אבל תמונה קטנה אחת משאירה אותם בזיכרון. או אומרת, הם כן היו פעם לפני המצלמה הזאת. אז יש הרבה דרכים שאנחנו יכולים להעריך מהי המשמעות, או מהו הסטטוס של הדימוי. הוא יכול להיות, אתם מכירים הרבה מאוד סטטוסים, זה יכול להיות צילום פרסומת, אבל אם תסתכלו על צילומי פרסומת מלפני, לא יודע, משנות ה-50 של המאה הקודמת, אתם ישר תבינו שזה לא מהזמן שלנו, נכון? הנשים והגברים נראו אחרת, התספורות נראו אחרת, הבגדים נראו אחרת, המכוניות נראו אחרת, הכל נראה אחרת, הם לא ידעו שהם נראים אחרת, הם חשבו שהם נראים כמו שהם נראים. אנחנו רואים אותם, ישר אנחנו, בלי בכלל, אנחנו יודעים להגיד 50s, 60s, 50s, נכון? אפילו אנשים משנות ה-80 נראים עוד יותר מגוחך. ככה זה. הזמן נצבר שם, גם אם זו תמונה שבמקור הייתה צריכה להיות תמונה שהתפרסמה ב-Life Magazine או לא יודע, עיתון לאישה. זה לא משנה. המשהו קורה לצילום מרגע שהוא נעשה. והמשהו הזה הוא שיעסיק אותנו. כי המקום, הבית, העץ, הבן אדם, הם כבר המשיכו הלאה בחיים שלהם. הם עברו הלאה. הרגע הזה שבו נעשה צילום הוא רגע מאוד משמעותי. וזה לא היה של תפיסת הרגע, זה גם, אבל זו העובדה שמרגע זה מתחיל איזשהו תהליך אחר שצובר משמעות, ואז הוא יכול להיבנות בכל מיני צורות, בסדרות, בתמונה בודדת, באלבום משפחה, בהקרנה על מסך. השפה שאנחנו נעניק לצילום הזה, היא תהיה המשמעות שלו. כי אפשר להגיד שהצילום שלעצמו, איזו חתיכת נייר, לא יודע, כן, יש לו ערך, אם הוא נעשה על ידי אמן מאוד ידוע, כמו שאומרים, אם זה מפית נייר שפיקאסו שרבט עליה משהו, אז היא שווה 100,000 יורו. אז המפית נייר עצמה היא ערך כי פיקאסו נגע בה. אבל הצילום שלעצמו, אם אנחנו אפילו ניקח את המחשבה שהצילומים נמצאים אצלנו בזיכרון של המחשב, אין לו משמעות של עצמו.
רק כאשר אנחנו נשים אותו בקונטקסט מסוים, ונעמיד אותו מול איזו מציאות מסוימת, ומול איזשהו סוג של ערך, זמן, מערכת יחסים, אבא, בן זוג, בת זוג, לא יודע, עוד דברים אחרים שאפשר להיות על הדעת, שאין סוף ערכים אפשר להצמיד להם, מקום שהכרנו בו, זיכרון שיש לנו, רק אז הוא מקבל את הערך שלו. ולכן הסיפור של הצילום הוא פעולה מורכבת מבחינה קונספטואלית, הוא פעולה מורכבת מבחינה של משמעות, והעובדה שאנחנו עושים את זה היום בצורה כל כך אוטומטית, אפילו לא צריך לחשוב, כן? מספיק ללחוץ וזהו. וצילומים כל כך חסרי ערך, כי אפילו אנחנו לא משלמים פעם עוד איכשהו היינו צריכים לשלם, כי סרט צילום עלה, אני יודע מה, 25 שקלים, ולפתח אותו עלה עוד איזה 15 שקל, וכבר הוצאנו 40, באמת, אמיתי, זה המחירים שזה היה, נגיד, בשנים האחרונות לפני שעברנו לדיגיטלי, ואם היום תיקחו סרט צילום ותיתנו אותו לפיתוח, זה יעלה לכם בין 25 ל-30 שקל לפתח אותו, הסרט עצמו יעלה גם כן בין 20 ל-30 שקל, כבר הוצאתם 60 שקל עוד לפני שראיתם תמונה אחת. רק צילמתם. אחרי זה צריך להדפיס את זה, זה גם עלה כסף. אז לתמונה היה ערך, כי זה קודם כל עלה ממשית, פיזית עלה כסף. היום בדיגיטלי, במצלמה הסלולרית, זה לא עולה כסף. אפשר לעשות 100,000 תמונות. אף אחד מהם לא עלתה לנו סנט, אחד. כלום. בטח משהו מתוכם יהיה טוב. אם אנחנו נצלם מספיק תמונות, אני מבטיח לכם שתמצאו תמונות טובות. אז פה מתחיל הסיפור של המשמעות והערך והפעולה המורכבת הזו, ולמעשה השיעור שלנו הוא יהיה שיעור של slow motion כזה, אנחנו נדבר לאט, אנחנו נזוז לאט, ואנחנו באמת נפרק את התהליך הזה. כי זה לא כל כך, השיעור לא בא, אני כבר מדבר על זה כשיעור שמתקיים, כן? אין חוכמות, אנחנו כבר רצים קדימה. אבל השיעור לא עוסק עכשיו באם תצליחו לעשות איזה 5 תמונות טובות, או יפות, או מאסטרפיסס, ממש לא. זה פעולות קצה, כלומר, כן, שמצלמים ויודעים וזה, אז נוצרות תמונות, ומן הסתם גם חלק מהם, אני לא אומר מן הסתם, לא. אנחנו מתכוונים לזה, ואנחנו מודעים לזה, ויוצרות עבודות משמעותיות. יפה זה כבר ערך נוסף, אבל חשוב. אבל אנחנו נתעסק בעצם ההבנה של התהליכים האלה, ואז גם נוכל לתת משמעות לעבודה. לא כי היא יפה, כי היא מראה לנו איזה נוף יפה או אחר. שוב, אני לא מבטל את זה. אבל כי אנחנו מבינים איזה סוג של תהליך עובר פה, וכמה התודעה שלנו חשובה בתוך התהליך הצילומי. זו פעולה מורכבת, והיא לא אוטומטית, היא לא טבעית אגב, היא מלאכותית. שום מצלמה לא צולחת על שום עץ, בשום שדה. זה מכשיר בעייתי, מורכב, מוגבל, מה שתרצו. יש לו הרבה בעיות. אבל אנחנו משתמשים בבעיות האלה. אנחנו לומדים לעבוד איתם, כי זה חלק מתוך אביגיל הזכירה את סיזיפוס מקודם, זה חלק מתוך המאבק הסיזיפי, כל הזמן לעבוד מול הקושי, מול המוגבלות, מול ההתנגדות, מול כן, זה לא רק בוא נעשה עכשיו 200 תמונות ונבחר תמונה יפה. זה לא השיעור. מי שבא לפה בשביל זה, so sorry. אבל זה לא העניין. בסדר? אנחנו הולכים לעבוד קשה, כי זה באמת הבחינה של תמונה יפה, לא יפה, זה חשוב, זה בסדר, אבל אפשר גם להגיד אוהב, לא אוהב, אבל זה לא הערכים שאנחנו ננסה להבין מה יש שם, יותר חשוב מאשר, אפשר גם אחר כך גם להגיד, אבל לא מדבר אליי, סבבה. אבל אני יודע מה יש שם, אני יודע מה קורה. אז כמו שאנחנו נכנסים את הארוחה של אמן, אנחנו לא, בסדר, לא מדבר אלינו, אנחנו יודעים על מה הוא עובד, אנחנו יודעים עם מה הוא עובד, אנחנו מבינים כי למדנו גם קצת מהדברים האלה. אז אנחנו יכולים אפילו להסביר למישהו או מישהי שעומדים לידינו, הוא בא יותר ממקום יותר מינימליסטי או פוסט-מינימליסטי, ועובד על כל מיני אלמנטים שכן הלאה וכן הלאה, כל השפה. אבל
לא בהכרח הכוס קפה שלנו, אבל אנחנו מבינים מה קורה שם. לגבי צילום אנחנו נבין מה יש שם, מה הפרובלמטיקות ואיך זה מתמודד עם פרובלמטיקות. זה גם היופי של התמונות, דרך אגב. בסופו של דבר זה יפה. אז אנחנו בשיעור הנכון, אני חושבת. מדברת על עצמי. אתם בהשיעור אנחנו. לגמרי. אוקיי. 3:45. השיעור שלנו מסתיים ב-5. תראו, זה שיעור ראשון, אנחנו לא חייבים עד הדקה האחרונה, אבל בואו נעשה הפסקה קטנה. 10 דקות הפסקה. זה כתוב בחוזה, צריך לממש את זה. ואין חוזה כזה, אתם יודעים, סתם. אבל נעשה הפסקה, עכשיו השעה 3:45, בואו ניפגש ב3:55. אני רוצה להראות לכם משהו, ובזה אנחנו נסיים להיום. הולך? רגע, היה כזה, שלחת מייל עם צילומים שלא, דיברת על זה ולא עושים את זה? זה לא קשור? שלחתי מייל עם צילומים? לא. זה לא לשבוע היום. אוקיי. סבבה. אבל אני כבר, לא ברור לי מי קיבל מה, אז אני צריך לדעת לאשר, אנחנו צריכים איזשהו מכנה משותף. גם אני קיבלתי, אז נצלם תמונה שאני צילמתי, להעביר אותה הלאה ונדבר עליה. ונתחלק לשתי קבוצות, כי אנחנו קבוצה גדולה. כן. אני לא כתבתי את זה. כן, אתה כן. לא כתבתי גלעד, אני חושבת שיש לך מתחזה. יש לך פורץ, או משהו. יש פה איזה מישהו צללים כזה תראו, לא כתבתי שנתחלק לשתי קבוצות, זה לא קפסולות. אני כתבתי שאנחנו קבוצה גדולה, כי ברשימה שיש, אנחנו 18 איש. לא, כתבת שאולי נמשיך בשיעור הבא, כאילו שמי שלא יספיק בשיעור הזה, נמשיך בשיעור הבא. נכון, אבל אני באמת מכין חומרים גם להמשך. יופי. תמשיכו עם זה, אנחנו נתעסק עם זה, וגם דברים נוספים. אבל לא להתחלק, אנחנו פשוט נתחיל, כל פעם נראה כמה ונמשיך הלאה. 3:55. קפה טיים, קופי טיים. בדיוק. אפשר לדבר איתך כמה דקות בהפסקה הזאת? גם אני צריך קופי טיים, אבל... נכון, אז טוב, בסדר. בואי נדבר. אולי עדיף אחרי, אם יש כמה דקות, או שזה... אפשר גם בסוף השיעור, אין לי בעיה להישאר בסוף השיעור. אז נראה לי אז בסוף השיעור עדיף.
ריזום. אוקיי. עכשיו, לפעמים בזום יש בעיה של סטרימינג, של זרימה של הסרט, ואז אם יש בעיה, תגידו לי בבקשה. אורכו של הסרט הזה הוא 3 דקות ו8 שניות, והסרט הזה בעצם עוסק באמנית קרי מיי ווימס, היא אומנית אמריקאית, מאוד חשובה, פה היא מוגדרת considered one of the most influential contemporary American artists, היא אחת מהאמניות החשובות והמשפיעות ביותר. קרי מיי ווימס has investigated family relationships, cultural identity, sexism, class, political systems, and the consequences of power. אני מקריא את זה באנגלית, זה בסדר? תענו לי כן או לא, כי אני לא רואה אתכם. כן. כן. אני רק קטע קצר, זה לא טקסטים ארוכים. קרי מיי ווימס נולדה ב-1953. In a career spanning 2 decades, כן, 2 עשורים, photographer, Carrie Mae Weems has generated impressive artwork, success, her works, לא משנה זה, עוסקת, זה מה שחשוב לי, explores issues of racism, sexism, and oppression, and blend the boundaries of history, anthropology, and beauty. Using both fine photography and vernacular text, ווימס היא בכלל אומנית שבאה מעשייה בחומר, בדים, צורות שונות של אומנות, פיסול, והרבה מהעבודה שלה היא באמת צילומית. עכשיו, הסרט שאנחנו נראה זה המסגרת שנקראת Art21. אני מאוד ממליץ לכם להכיר אותה, אם אתם לא מכירים אותה עד עכשיו. אני אפתח את זה פה. זו מסגרת שיש בה המון חומר, על המון אומנים, נושאים, כל פעם יש להם נושאים שלמים שהם עוסקים בהם, איך, מה השם? Art21. הנה, אני מראה לכם פה, הנה פה, אתם רואים את ה-Art21? כאן בצד שמאל למעלה? זה נקרא art21.org. אני ארשום את זה גם בצ'אט. מה זו אקסיומה? ועכשיו נרשום אנגלית. art21.org. לא רק זה, גם אפשר להירשם, זה חינם, וגם הם שולחים לכם למייל כל פעם שיוצא, זה אחד מהאתרים הכי מרשימים שיש, עם ארכיון אדיר של חומרים, אומנים מכל הסוגים, מכל האומנות הפלסטית, בעיקר גם קצת קולנוע, אבל בעיקר אומנות פלסטית. והסרט הזה של קרי מיי ווימס, שנקרא The Kitchen Table, a photographic investigation of a single domestic space in which the artist staged scenes of the battle around the family between women and men, friends and lovers, parents and children. העיסוקים שלה הם עיסוקים במסגרות חברתיות, מהמסגרת המאוד אינטימית של זוגיות, של משפחה, של מערכות היחסים הפנימיות, דרך אישוז שמעסיקים מאוד את האומנות בכלל, דברים שקשורים לגזענות, למיזוגניות, כלומר סקסיזם וכן הלאה, וכפייה מכל סוג שהיא. הסרט הזה צולם בחדר אחד עם שולחן אחד, היא גם מדברת.
זה לא כל כך זז. מה הסיפור של זה? About 1990, I think. I've been working away, living in this small town, and had been really thinking a lot about what it meant to, just what it meant to sort of develop your own voice. And so I made this body of work, the Kitchen Table series. It started in a curious way as a kind of response to my own sort of sense of what needed to happen, what needed to be. And what would not be simply a voice for African-American women, but would be a voice more generally for women. I made them all in my own kitchen, all in my own house, using like a single light source hanging over the kitchen table. It just sort of swung open this door of possibility of what I could actually do in my own environment, whenever I chose, in whichever way I wanted, at this very specific or in this very particular place, spot, and moment in time. And I love this series. This is actually a platinum series. So I think these ideas about the sort of spaces of domesticity that have historically belonged to women, and it is sort of the site of the battle around the family, the battle around monogamy, the battle around polygamy, the battle around between the sexes. It's going to be played out really in that space. It's this sort of begging the question of how do we begin to alter the domestic space, the social living arrangement, the social contract, how does that get changed? What I'm suggesting really is that the sort of war that gets carried on, and I think it is a war, how do we manipulate and control one another and or participate with one another to sort of share in those possibilities, right, in those differences. The social dynamics that happens between men and women, that women hold the key to the bedroom and the keys to generations, while men, of course, hold the keys to power. אוקיי, סרט של 3 דקות שהיא מעלה בו כמה שאלות יפות. היא שואלת, how do we respond to the now? How does the culture construct and contain us? What do we need? כל מיני שאלות לגבי social sphere, על המערכות היחסים האלה. וזו סדרה בעצם של צילומים, כן? זה לא סרט, זה סדרה של צילומים. זה דיבר אליכם, יכולתם להזדהות עם משהו מתוך הדברים האלה? תפתחו את המיקרופונים. מי רוצה להגיב משהו, להגיד איזשהו דבר, מה דיבר אליה בסרט הזה? איזה סוג של
היא מצליחה באמצעים מאוד פשוטים לייצר מאזן כוחות או איזשהם מערכות יחסים מאוד חזקות. מינימום סטינג, מינימום שימוש באור, ממש מינימליסטי, אבל מעביר תחושות מאוד חזקות. כן. אני חושב על זה גם שבמסגרת, אמנם הסרט הזה לא נעשה במסגרת התקופה האחרונה, ככה שזה לא ההסגר שנכנסנו אליו, והצמצום בחלל פתאום שהוטלנו כולו לתוכו, והמגבלות שכולם חשים ברמות רבות, אבל לא מעט דובר בתקופה האחרונה על מה קורה בתוך בתים, אלימות, מערכות יחסים, כאלה שדווקא פתאום מגלים מחדש את הילדים שלהם, כאלה שמגלים מחדש את בני זוג, בנות זוג שלהם, כל מיני דברים שהתרחשו בתוך החדר הסגור, שדווקא אופייניים לתקופה הזו, שבגלל שפשוט הושלחנו לתוך הסיטואציה הזו, ומתוך הסיטואציה הזו יוצאות הרבה מאוד חוויות שונות, טוב ולרע. אבל יש לו בהחלט נגיעה בתוך זמן, שאנחנו מאוד מבינים פתאום את מה ניתן לייצר בתוך חלל מאוד מוגבל, באמת כמו שאמרת, יובל, אמצעים הכי פשוטים, מנורה אחת, שולחן אחד, חלל, וזה כולם בני משפחתה. אני ממליץ כן להכיר את העבודה שלה הרחבה יותר, משום שהיא עוסקת, היא יוצאת החוצה לכל מיני communities, קהילות שונות של אנשים, ומצלמת הרבה. יש בזה מימד תיעודי, אבל זה לא תיעודי למען התיעודיות במובן העיתונאי או מגזיני, זה סוג של עבודות שמייצרת כמובן יצירות של עבודות אומנות, אבל שהיא נוגעות בתוך השאלות מאנתרופולוגיה חוץ לאנתרופולוגיה פנים. כן, גם הבית כאיזה סוג של חברה קטנה, מצומצמת, שחיה, וכל אחד העולם שלו, ואיך העולמות האלו נפגשים, בין אם יש הרמוניה או יש קונפליקטים. זה מאוד, מאוד יפה, הקטע הכל כך קצר הזה, שמכיל בעיניי הרבה מאוד. ואם אני אעבור עכשיו ליוצרת אחרת, שעוסקת, אתם אולי שמעתם את השם שלה, ברברה קרוגר, אומר משהו? אוקיי, זו יוצרת אמריקאית, עובדת בצורה מאוד שונה, ובואו נראה אם יש איזשהו קשר בין הדברים, בסדר? ואני אחרי זה נדבר על זה. ברברה קרוגר גדלה בניו ג'רזי ולמדה בניו יורק, ולמדה עשתה דברים שונים, פיסול, ציור, צילום. כמו שאמרתי לכם, דווקא הדמויות האלה שבאות מקשת של עשייה אמנותית, אני חושב שהעבודות שלהן ניזונות מהרבה מאוד דברים. ברברה קרוגר היא לא צלמת, למרות שהעבודות שלה מודפסות, והיא עבדה גם בתור, במגזין אופנה או מגזין עיצוב, היא בסופו של דבר גם הייתה אפילו העורכת שלו, אבל אתם תראו כמה הדברים נוגעים בדברים שהיא עושה, כמה היא מביאה מתוך העולם שהיא הכירה אל תוך העבודות שהיא עושה כבר הרבה מאוד שנים. אוקיי, אז זה ברברה קרוגר, זה נקרא Part of the Discourse, חלק מתוך השיח. ברברה קרוגר, הסרט הזה הוא עלה ב-2018, ופה היא גם כן מדברת, זה סרט של 7 דקות, יש לנו זמן, בואו נראה אותו.
How come any piece of canvas with pigment on it gets to be called art? There are so many ways of making art. Some of them more available to a general public than others. I remember going to galleries when I was young, totally intimidated. Certain works have to be decoded. I think the availability of my work was important to me because I was that viewer who didn't understand, who didn't know the codes. Performer approached me and the skate park came up in conversation. I just... קצת מקוטע, אני לא יודעת אם זה רק אצלי. מה? Money talks. גם אצלי זה ממש קצת מקוטע, אני לא יודעת אם זה רק אצלי. גם אולי נראה את זה בנפרד, כי זה קצת קשה. בסרט הקודם עבר טוב? גם לא. כן. אוקיי. הוא פשוט כאילו נורא כזה... אני מעדיפה קישור, ואז לראות לבד. 100%, בסדר גמור. אז אני אשלח את הקישור. אז לצפות בזה ולחזור כאילו? לא, אני חושב שאתם תצפו בזה. אפשר גם אתם יודעים שאפשר גם את הצ'אטים האלו לשמור. אתם עושים save chat. אתם יודעים להיכנס לעשות save chat? למטה, כשאתם פותחים את הצ'אט. נו. למטה יש כאילו 3 נקודות מצד ימין. הנה, save chat, קול. ואיפה זה נשמר אבל? למעלה, אחר כך יש ליד זה את הפייל, נכון? אתם רואים? לי זה שמר את זה קצת מוזר, אז אולי פשוט עדיף לעשות העתק הדבק. לא, אז ככה אני שומר את זה, תראו, אם אתם עושים save chat, נכון? זה שמר, זה פשוט נראה ממש מוזר כזה, כמו... כן, זה כמו איזה דף של זה. זה משהו מתוכנת כזה, לא ברור, כן. כן, אבל זה שומר את זה אצלכם גם ב... אם אתם רוצים לדעת איפה, אז תפתחו אותה, תלחצו על הפייל, זה אומר לכם איפה זה נשמר. זה נכון שאי אפשר שם ללחוץ על הקישור, אלא צריך להעתיק אותו. שלחת 2 קישורים, זה אותו דבר, בסדר. כן, שלחתי 2 קישורים, כי זה 2 סרטים. אז תסתכלו גם על ברברה קרוגר, שעובדת בצורה אחרת, אני רק אראה לכם אולי עבודה שכן מישהו מכם ראה. טוב, אז אין לי פה את זה כרגע, אבל תכירו, אני רוצה שתכירו את שתיהן, וכל אחת מהן עובדת בצורה אחרת, ופשוט תסתכלו עליהן אחר כך בצורה נפרדת. אוקיי, אז כרגע אנחנו לא נשוחח, אנחנו נשוחח על זה בפגישה הבאה. בכלל, בפגישה הבאה יש לנו כמה דברים לעשות. אנחנו נתחיל להסתכל על הצילומים שאתם בוחרים. זה חשוב, תבחרו צילום, כי אתם תעבדו ממנו והלאה. ככה שזה חשוב לי שאתם תבחרו צילום, שתוכלו להגיד משהו עליו, שתגידו מה הדבר שמושך אתכם שם, או מדבר אליכם שם, או... זה יכול להיות אלמנט בתוך הצילום, זה יכול להיות פרט, זה יכול להיות אובייקט, זה יכול להיות משהו כללי, אבל אתם תבחרו מה להגיד עליו, ואנחנו גם נמשיך מזה לדבר נוסף, אז זה חשוב שיהיה לכם את זה. אני רוצה רק להקריא מתוך ספר של הוגה, שנקרא ויליאם פלוסר,
אתם כולם רואים, נכון? אז הוא כתב ספר שנקרא לקראת פילוסופיה של הצילום, אנחנו פחות כרגע נתעסק עם הפילוסופיה של הצילום, אבל הוא מצטט משהו מאוד יפה בתחילת הספר. הוא מצטט משהו מיוון העתיקה. הוא אומר שהבנה קשורה בעיניים. אוי, לא טוב. הבנה קשורה בעיניים, לא משהו. היוונים קראו למבט הזה הגורם לנתונים לעצור. זה דבר נורא יפה. הבנה קשורה בעיניים, גם דבר נורא יפה. היוונים קראו למבט הזה, הגורם לנתונים לעצור, תיאוריה. השגה כרוכה בידיים ובאצבעות. היוונים קראו לסוג של מחווה, לסוג זה של מחווה, של הג'סטה הזו, פרקסיס. יש לנו פה את שני המושגים האלה של תיאוריה ופרקטיקה. הצד של הדיון התיאורטי, לכאורה, והפרקטיקה, העבודה בידיים. אבל מה שמפתיע פה, זה שאנחנו מבינים שפרקטיקה קשורה בידיים ובאצבעות, אולי זה מובן לנו. וזה יפה, המודל הזה הדואלי, פרקטיקה ותיאוריה. אבל שהתיאוריה קשורה להבנה בעיניים, זה דבר אחד, ושהדבר הזה שגורם לנתונים לעצור. הביטוי הזה בעיניי מאוד מאוד מתאים לפעולה הצילומית. הפעולה הצילומית גורמת לנתונים לעצור. כאילו אנחנו עוצרים גם את העולם. כאילו שבפעולה הזו של הצילום עצרנו את העולם. זה גורם לנתונים לעצור. זו הגדרה שלא תמצאו בשום ספר היסטוריה, וגם אף אחד אחר לא יגיד את זה, אבל אני חושב שזה ממש ביטוי מאוד יפה, שמסביר את הקשר הזה בין הראייה וההבנה שקשורה בעיניים. כלומר, שהתהליך של הראייה הוא תהליך של הבנה, הוא תהליך קוגניטיבי, הוא תהליך של בינה, של שכל, של מחשבה. זה לא רק ראייה כזאת, אני רואה פה את הדברים על השולחן. זה ראייה שרואה ומבינה. וזה, אני חושב, דבר שכבר שם לנו את הצילום במעלה אותנו מדרגה. אתם מבינים מה אני מתכוון? שהראייה, או החשיבה הזו של ראייה דרך הצילום, היא ראייה שיש בה איזשהו סוג של הבנה, חיפוש אחר ההבנה, לתת את הסוג של מובן למשהו. גם אם לא נדע להגיד אותו בצורה הכי מושלמת, גם אם לא בדיוק נאמר מה, אבל זה לתת למשהו מובן. והפעולה הזו של לעצור את הנתונים, זו פעולה של צילום. הצילום עוצר את הנתונים, ואז אפשר להסתכל עליהם, ואז אפשר לדבר עליהם, ואפשר לחשוב עליהם, ואפשר להבין אותם עכשיו, או להבין אותם בעוד 10 שנים. אבל זה בעיניי פתיח מאוד יפה להבנה, עוד לפני, ממש מוקדמת בכלל, דיברנו בכלל היום על איזשהו בסיס מאוד בסיסי, מאוד ראשוני של הפעולה הזו, גם מהבחינה של האור, וגם מבחינה של ההטלה של האור, והיחסים בין, שכבר שם נוצר יחסים בין מציאות לבין בבואה. אתם מכירים את הביטוי דימוי, אימג', ביטוי אחר זה בבואה, כן? זה בבואה של מציאות. אבל בין הבבואה לבין המציאות יש פער, והפער הזה, זה המקום שאנחנו נכנסים בו, אל תוך הפער הזה. ובזה פחות או יותר אני רוצה לסכם היום את המפגש שלנו. אוקיי, בדברים האלה. בפתיחה הזו של התובנה אולי, של ההבנה, שאנחנו נכנסים למשהו שהוא יותר פותח בפנינו קשת רחבה יותר רק מהפעולה הטכנית, מכנית, פיזית הזאת. אתם איתי בעניין? אתם מוכנים רוצים לעלות על הרכבת? כי ברגע שיוצאים, זהו. לא עוצרים. עד התחנה הסופית. מה? מה? סתם שאלתי מה התחנה הסופית. נכון, חיכי לזה. אין תחנה סופית. כל פעם
מגיעים לאיזשהו מקום. במקרה הזה, עד איפה שנגיע. התחנה הסופית, לא יודע. אני יכול להגיד לכם השאלות לא נגמרות, ואנחנו מבינים משהו, ואנחנו מבינים שאנחנו מבינים אפילו פחות, אבל בסדר, זה יותר מסתם ככה, פילוסופי, אבל אין תחנה סופית, אבל זה מסע מסוים שמתחילים אותו, ואז הוא ממשיך. טוב, אז בנימה דרמטית זו, נסיים וניפגש שבוע הבא. יאללה, סבבה. תודה רבה, גלעד. ביי, תודה גם לכם. גלעד, תודה רבה. ביי, תודה. ביי, רגע, אתם צריכים את כל שמרתם את כל הקישור הזה, אני אשמור אותו בכל מקרה בצורה נוספת. אוקיי, אז להתראות. ביי, you take care. You too, ביי.